קוראים לאורי עזריאן, בן 26, סטודנט למשפטים ומנהל עסקים, התמחות בראיית חשבון במסלול האקדמי מיכאל מינהל. בחרתי להתמחות בפירמת עורכי הדין, אגמון רוזנברג כהן ושות. בחרתי ללמוד תואר משולב במשפטים וחשבונאות, כי אני חושב שהשילוב בין כלים משפטיים לכלים חשבונאיים יוצר איזשהו מכלול מנצח. פרויקט הלידרס בשבילי הוא פלטפורמה שאין שנייה לה באקדמיה. כבר במהלך לימודי אני יכול לחוות ולתאום מחיי הפרקטיקה, להכיר אנשים וליצור קשרים. במסגרת ההתמחות שלי במשרד יצא לי לקחת חלק במחלקות ליטיגציה מסחרית ושוק ההון. יצא לי להכיר שותפים, עורכי דין ומתמחים ולחשף הגישה הייחודית של כל אחד ואחת מהם לדברים. חברתי מאוד לאווירה המקצועית במשרד, הסטנדרט המקצועי כאן הוא בלתי מתפשר, הכל צריך לעשות כאן על הצד הטוב ביותר. לא בכדי המשרד מדורג ראשון בתחומים בהם הוא עוסק, אני מרגיש שאין כמו ללמוד מהטובים ביותר. אחת החוויות המאתגרות שהייתה לי במשרד הוא שבאחד מהימים הצטרפתי לצוות משפטי שהצגנו בו חבורה של דירקטורים מחברה ציבורית מאוד מאוד גדולה וידועה במשק. הדיון בבית המשפט היה מאוד מתוקשר, מאוד מעניין, ואין כמו סיפוק של לנצח דיון כזה ולחזור למשרד עם שידענו על העליונה. מה שמרגש אותי במשרד אגמון זה שכאן מרכז העסקים של ישראל, מרכז תל אביב, בניינים גבוהים, כאן הכל קורה וכיף להיות חלק. אחד הטיפים שיש לתת לסטודנטים הוא שתמיד ישאפו הכי גבוה שאפשר ולא יוותרו לעצמם, ושמה שינחה אותם היא הצלחה. בעוד 10 שנים אני שואף להיות איש מקצוע מוביל או איש עסקים לגיטימי, ואני בטוח שעם הרבה כוח רצון ואמביציה אני גם מגיע לכך. אין לי ספק שהחוויה שלי כאן היא תחילתו של מסע מקצועי, ומה שצברתי כאן ישמש אותי במהלך הדרך, לא משנה באיזה תחום אבחר לעסוק. Thank you.